שלום וברכה. אנחנו היום בעזרת השם כהשלמה לסימן קכ"א נדון בכמה נושאים מעשיים, בעיקר הנושא של בליית הכלים בימינו. אז קודם כל, לפני שניכנס בנושא של בליית הכלים בימינו, אנחנו צריכים לדון בכלים חדשים שהתחדשו במשך הדורות ומדינה. אז נתחיל מכלי הזכוכית. כלי הזכוכית, באמת שולחן ערוך פה לא התייחס לדין כלי הזכוכית. מה דין כלי הזכוכית? מצינו בראשונים מחלוקת לגבי כלי הזכוכית. רבנו יחיאל מפריז, מרדכי בפסחים סימן תקופה ד', הוא כותב שהיות וכלי הזכוכית עושים אותם מחול, אם כן דינם ככלי חרס שבעצם בולעים ואינם פולטים, וממילא אין להם הכשר, כן? הדיון שם זה לגבי פסח, אבל אין להם הכשר. אין להם הכשר. מה? מה? עושים את הזכוכית מחול. לוקחים חול, מתיחים את החול, ואז עושים מזה זכוכית. מה, מתיחים אותו לחום מאוד גדול? כן, ככה. כאילו החומר לא משהו... זכוכית זה סיליציום. בכימיה סיליציום זה חול. זה החומר... זה החומר... כן, כן. ככה מכינים זכוכית, לוקחים חול, מתיחים אותו ונופחים, ואז ככה הם מייצרים את הזכוכית. אז זה עשוי מחול, חול זה דומה לאדמה, אדמה זה דומה לזה חרס, כלי חרס בולעים ואינם נפלטים מדופנם לעולם, אם כן גם הזכוכית דינה ככלי חרס, בולעת ואינה פולטת. כך פוסק רבנו יחיאל מפריז, כך פוסק האיסור והיתר, והגר"א באור החיים כותב שלכאורה יש לנו סתירה לדבר הזה, כי כתוב באבות דרבי נתן שהזכוכית אינה בולעת, אומר הגר"א הכוונה אינה בולעת בקר, אבל לא שאינה בולעת בחם. הזכוכית זה דווקא חול ים? מה? זכוכית זה חול ים. דווקא חול ים. מה זה חול ים ולא חול מה? חול אדמה, רגיל. לא, אותו דבר, זה לא משנה. כי חול ים בטוח לא בולע, חרס עושים מחול אדמה, לא מחול ים. לא, זה לא משנה. זה לא משנה. הכוונה היא שעושים את הזכוכית, היא דומה במבנה שלה, לוקחים אדמה, זה הכוונה. פשוט בכלל. רגע, יש לי שאלה על התירוץ על הגר"א לגבי עבודה רבי נתן. כן. יש כלים, זאת אומרת שיש חידוש בזכוכית שהיא לא בולעת בקר, ודברים אחרים כן בולעים בקר? מה? כן. כלומר, יש דברים שבולעים בקר, חרס בולע בקר. כן? אז לעומת זאת זה לא בולע, כן? יש גם כמה גרסות בעבודי רבי נתן. כן. מה הכוונה של מסורת על הזכוכית? בימי חז"ל גם היה כאילו... כן, אבל לא כתוב מפורש בגמרא מדין הזכוכית. לא כתוב. אז זה דברי רבנו יחיאל מפריז. עכשיו, הרבה ראשונים, רבנו יחיאל מפריז והסובב, כן? הרבה ראשונים סוברים שהזכוכית היא מותרת לשימוש. כן? הרבה ראשונים זה הרביה, הר"ן, התוספות, הראש, הרשב"א. עכשיו, מה המקור שלהם? הר"ן. אז הם אומרים, מה היסוד שלהם? אז שימו לב, הם לא מתחילים מעבוד רבי נתן. הם מתחילים מהגמרא. שתי גמרות. גמרא אחת, גמרא בפסחים דף ע"ד עמוד ב', הגמרא שמה אומרת שהלב הוא לא בולע. למה הלב לא בולע? בגלל שהוא שיעה. דהיינו בגלל שהוא חלק. ופה אנחנו רואים יסוד אחד גדול, שדבר שהוא חלק, כלומר שאין לו סדקים וכדומה, אלא הוא חלק, אז הוא לא בולע. הוא לא בולע. עכשיו, הגמרא הזאת לא ראיה מוכחת. איזה לב? מה אתה אומר? לב, לב. הלב. לב חתיכת בשר? כן, הלב. בשר הלב לא בולע. כי הוא חלק. כן, בשר הלב לא דומה לשאר בשר. בשר. שאר הבשר יש בו סיבים. כן, הבשר בנוי מסיבי. לכן אתה אומר שהבשר הוא בולע, בגלל שבעצם יש סיבי. אבל הלב הוא שריר אחד, כן? והמעטפת שלו היא אחידה, היא חלקה. לכן אנחנו אומרים, לב הוא שיעה, הוא לא בולע. יש נפקא מינה לזה. לגבי השימוע, ההכשר של הלב, האם אנחנו אומרים בלב שהוא בולע את הדם, אם לא קראו אותו וכדומה. זאת אומרת, יש בזה נפקא מינות, להבנה הזאת שהלב הוא... הוא שיעה. אבל, כן, יש מקום לומר שגם בסיפור הזה של הלב יש מחלוקת. מה המסקנה באמת
הסוגיה לעניין דינה, ויכול להיות שהם דוחים, רבנו יחיאל דוחה את הראייה מהלב. עכשיו יש עוד גמרא, יש עוד גמרא, וזה גמרא בפסחים דף למד עמוד ב', גמרא שכולנו למדנו אותה, לגביה מנה דקוניה. מה הוא להשתמש בהו בפסח? אז הגמרא אומרת, זה תלוי, הירוקים ודאי לא זה. הם ודאי יכולים. עכשיו, האדומים והלבנים, אז פה בוא נראה. אם יש קרטופני, כלומר, יש סדקים, הם בונים. אם אין קרטופני, אלא הם שיעה, הם, לכאורה הם, לא בונים. אבל בוא נבדוק. ואז אומרת הגמרא, אבל רואים דמדייטה, כלומר, רואים שהם מזיעים. כלומר, שאתה מבשל בפנים משהו, אתה נוגע בחוץ, אתה רואה ש... הכלי הזיע, כלומר, יש פה מעבר דרך הדפנות. אומרת הגמרא, אם ככה הם, אם ככה הם, אסורים. מה אתה רואה מפה? שלכאורה, דבר שהוא שיעה, לא בולע. אלא אם כן, יוכח אחרת, על ידי זה שאתה רואה שהוא מדייטה, הוא מזיע. אבל אם הוא לא מזיע, לא בולע, נגמר הסיפור. לכן, כל הראשונים אומרים, הנה, אתה רואה זכוכית, היא שיעה, היא חלקה. והיות והיא חלקה וגם קשה, ואנחנו לא רואים שמסתכלים בעיניים, רואים שזה לא בולע, ואם כן, הזכוכית אינה בולעת בכלל, והיא לא צריכה שום הכשר. וכן נמצא באבות דרבי נתן. כן, כלומר, תסתכלו בלשון של הראשונים, כלומר, האבות דרבי נתן זה מה שנקרא יהודה ועוד ועוד לקרא. כן? יהודה ועוד לקרא. עכשיו, הרן, לשונו של הרן פה הוא חשוב, הרן כותב תוך כדי הדברים שבעצם ייתכן שבעצם הזכוכית בולעת, אבל היא בולעת מעט מאוד, והיות היא בולעת מעט מאוד, אין בכוח הבלי הפוכתה לתת טעם, ולכן לא צריך שום הכשר. זה שיטה שנייה, שבעצם הזכוכית לא בולעת, לענייננו לא בולעת, בהלכה היא לא בולעת. אבל אני אומר לי בפשטות זה שהגמרא לא חילקה בין מתכת לזכוכית. אז עד עכשיו השווינו בין זכוכית למתכת. גם נגיד פה, איפה ראינו שהשווינו בין זכוכית למתכת? תפילת כלים. תפילת כלים זה יסוד אחר לגמרי, שמה זה דרבנן? אנחנו, כשאנחנו עוסקים בדיני בשר וחלב אסורים, לכאורה אנחנו שואלים שאלה אחת בעצם, האם יש פה טעם או אין פה טעם? מה שייך ללמוד מכלילי כלים? בסדר, אבל עוד מעט נראה את הנדון במה שאתה אומר, כן? זה לא דברים לא נכונים, אנחנו נראה, כנראה שגם זה חלק מהסברה של חכמי אשכנז. עכשיו, הרידווה, זה שיטה שלישית, הרידווה כותב שכלי זכוכית יש להשוותם לכלי מתכות, כן? יש להשוותם לכלי מתכות, ואם כן באופן כללי שייך להכשיר אותם, אלא מה? בוא תנסה להכשיר כלי זכוכית על ידי עגלה, זה יתנפץ. פעם הזכוכית של פעם הייתה שופך עליה מים רותחים, הייתה מתנפצת, ולכן זה חוזר להיות כמו כלי חרס, שאי אפשר להכשיר אותו, למה? כי חי סלם, כן? חי סלם. זה דברי הריד. אם לא היו משתמשים בבחם, אז צריך להכשיר אותה בחם. מה? אם לא היו משתמשים בפעם בזכוכית בחם, אז תחשיב אותם בחם. לא, כי יכול להיות שפעם אחת שהפכו עליו בחם, ואז אתה אומר, טוב, ברוך השם, לא התפוצץ. אבל נגיד, טוב, אז תשפוך עכשיו, אז תגיל אותו, תגיל. יש מיון שימוש. תוך 24 שעות, אז תגיל אותו. לא, אני מגיל אותו. אני אפוצץ. טוב, זה שיטת הרידווה. עכשיו, למעשה, השולחן ערוך פסק באור החיים. סימן תפנון אלף סיף קטן, סיף כבב, שהזכוכית לא צריכה הכשר. זכוכית לא צריכה הכשר, כמו רוב הראשונים, שבעצם הזכוכית איננה בולעת. הרמ"א כתב שהמנהג כמו האיסור והיתר. הרמ"א, תפנון אלף סיף כבב. הרמ"א פסק כדברי האיסור והיתר, דהיינו שהיא כחרס. עכשיו, אני פותח סוגריים בדברי הרמ"א, כי זה חשוב. הרמ"א כתב את הדברים שלו בהלכות פסח. לא מצינו מקום אחר שהרמ"א כתב את הדברים.
לא מצינו. מצינו אפילו שביורדיה, בסימן קופלה מדיעה סעיף חץ, שם השולחן ערוך מדבר על יין בזכוכית, כלומר, האם משתמש, להשתמש בכלי זכוכית, כן, ליין, והשולחן ערוך אומר, בואו, הזכוכית לא, לא בולה, והרמה שתיק לה, כן? ולכן, אנחנו מוצאים כמה וכמה אחרונים שאומרים שגם הרמה שכתב להחמיר זה דווקא בפסח, כי בפסח יש איסורי משהו, אבל באופן כללי, בשאר איסורים, גם הרמה מודה. ככה הם דברי הכנסת הגדולה, הזרע האמת, הפרי מגדים, ועוד. ועוד. עכשיו אם נשאל מה הסברה, הסברה פשוטה. למה קוראים אבל לדבר על הכשר כלים בפסח? זה יכול להיות יהיה נסר בכלל, למה שהוא יכלום? לא, כי שם השולחן ערוך מדבר על הזכוכית, והוא לא אומר, לפי מה שהתבהר לנו שבזכוכית בולע, אז אסור. הוא לא מאיר. לכן, יש מקום למה שאומר דווקא את זה בפסח. נסביר שנייה מה החילוק. כי בעצם יש פה שאלה, סך הכל, לכאורה מה שנקרא, כן? פורקרא זה, תביא כוס ונרזה, כן? בוא נראה, בולע או לא בולע. אז לכאורה באמת, הסברה אומרת שכולם מסכימים שהבליעה היא פורטה. רק מה, כן? הרוב הראשון הם אומרים, תשמע, זה פורטה, אז זה כלום. ואפילו לעניין פסח, מבחינתנו, זה כלום. אנחנו לא מתייחסים לדבר הזה כי לא רואים אותו בעיניים. כלומר, גם המשהו של פסח זה משהו, כן? זה ראייה. גם המשהו של פסח זה משהו, והבליעה משהו בכלים שהיא לא נרגשת כלל וכלל, זה אפילו לא בגדר משהו. אבל הרמ"א אומר, לא, לעניין פסח משהו זה אפילו משהו, כן? וממילא, כן? יש בליעה פורטה בזכוכית, אוסרים אותה. אבל איזה עניין? רק לעניין פסח. ושאר הדברים רואים בעיניים ומרגישים בפה שאין פה בליעה ואין פה טעם, וממילא בזה הוא מודה למחבר. זה מציאות, לא, זה לא מציאות אם זה בלוע לא בלוע. זה בדיוק, זה בדיוק הנקודה. אבל המציאות היא... אני חושב שפסח זה כאילו יותר שדור ולא טוב. שנייה. המציאות היא שבעצם הבליעה היא פורטה ביותר, ולכן אנחנו בעצם, גם הרמ"א מודה מצד עיקר הדין שזה לא בול, שזה מותר בשימוש בשאר האיסורים, והמקום היחידי שהוא כתב להחמיר זה דווקא לעניין פסח. ומה אמר עבודה זרה? מה? עבודה זרה, מה יגיד עבודה זרה? שם הוא ביין נסך, ביין הוא מתיר. זה גם משהו אבל, זה גם משהו. זה לא אותו איסור משהו. זה לא אותו איסור משהו. מה? כי זה לא איסור קרה. זה לא איסור קרה. לא הבנתי את הראייה מזמן גוף למדי, כי מדובר סך הכל על צונן ויש כולות ביין נצח אפילו בכלי חרס שמערן כולם יש להם. יש חולקים על ההבנה הזאת ואומרים שלא, יין נצח זה יותר קל באופן כללי, יש כל מיני קולות ביין נצח שלא מצינו במקומות אחרים, וזה באמת הרמ"א סובר את הדברים בכל המקומות. כן, אז לפי זה באמת נשאלת השאלה, אם אנחנו מבינים שדברי הרמ"א אמורים בכל האיסורים, אבל רואים בעיניים שזה לא בולע, אז בזה אומר, אז לחמד, אסיפת דינים כלל ה, הכשר כללים עוד כף א', כן? שדעת חכמי אשכנז בדבר הזה, להחמיר בכלי זכוכית, אולי, כן? ממקום למקום מכינים אותם באופן שונה, כן? וממילא יש לנו לחשוש שאולי במקומות מסוימים הם בולעים. כן? הם בולעים. ולכן אנחנו לא סומכים על מה שאנחנו רואים בכלי מסוים, כל עוד שלא בדקת את הכלי עצמו. כלומר, אנחנו, חכמי אשכנז חששו כאילו מטעויות, מהשוואות. כן? זה בעצם מסדר. רגע, רבנו יואל, כן. רבנו יחיה, אמר שזה בגלל שזה כמו כלי חרס. כן. אין כוונתו שזה בולע כמו כלי חרס הרבה, כאילו, הוא אומר, עושים את זה מהאדמה, חרס הוא בולע הכל. נכון. ואז מה אנחנו מבינים בו? אז לכאורה יש פה קושי מציאותי להגיד את הדבר הזה, כן? לכן, תראה, אפשר להגיד שהוא התכוון מציאותית.
מציאותית זה קשה מאוד לקבל את הדבר הזה מבחינה מציאותית, כן? ולכן צריך לומר שהוא לא התכוון מציאותית, אלא התכוון, יש פה דמיון מסוים, בגלל הדמיון אני אוסף. ואז כמו אז לחמת בעצם, שבעצם בגלל, כן, זה גזירה, זה דומה, לכן אני אוסף. זה דומה ולכן אני אוסף. עכשיו, זה לגבי כלי זכוכית. בסדר? לגבי כלי זכוכית. עכשיו, יש לנו פה שאלה מעניינת. באותיות הקטנות ביביע עומר. כלומר, האותיות הקטנות, הכוונה בהערה שהרב עובדיה כתב במהדורה האחרונה של יביע עומר. עכשיו, יש שם משהו מאוד מעניין. זה לגבי הדין של כלי פיירקס ודורלקס. עכשיו, כלי פיירקס ודורלקס זה כלי זכוכית שמוסיפים בו קצת מתכת. ואז מה שזה יוצא, שהכלי הוא מאוד מאוד חזק. חזק. אז שאלו את הציץ אליעזר, מה אתה אומר על הכלים האלה? למען דמתיק כלי זכוכית. אז הוא אמר, אין לי מה לדון על הדברים האלה, הרי יש שם מתכת. ואם יש שם מתכת, אוטומטית זה אסור. כלומר, הוא הבין שמהרגע שיש בהרכב משהו שהוא בולע, אני אוסרת את הדבר. אבל עדיין זה שיעה. אומר הרב עובדיה ביערות הקטנות, כן? יש לו תשובה גדולה על כלי מתכת, על כלי פיירקס ודורלקס. הרב עובדיה, באותיות הגדולות, דן רק מצד שזה זכוכית. עכשיו, באותיות הקטנות הוא כותב, זה בהערה 10, תסתכלו, נגיד לכם איפה זה. יביע עומר, לא, לא, יש גם בחזון עובדיה, אבל ביביע עומר יש את היערות הקטנות, שזה מה שחשוב פה. כן, יביע עומר, איפה כתבתי אותו? טוב, עכשיו זה, איך אומרים, בורח לי מה... בורח לי מהעיניים, אבל זה... טוב, נמצא את זה אחר כך. טוב, הכל פעמים ביביע אומר, זה בהערה 10, זה אני זוכר, כן, זה בהערה 10, אבל לפה תשובה, זה בחלק ח' אני זוכר, זה גם חלק ח', איזה תשובה, לבדוק, י' א' אני חושב, אני לא בטוח, אבל בכל אופן זה בהערה 10. אז תסתכלו בחלק ח', תמצאו בהערה 10. על כל פנים, שם הוא כותב, ש... דורלקס, פיירקס. דורלקס ופיירקס, הוא דן קצת זכוכית, ואז הוא כותב בהערות, ראיתי מה שכתב הציץ אליעזר, שסוף סוף מערבים שם מתכות. הוא אומר, מה זה משנה? זה שיעה, זה קשה, זה לא בולע, זה לא מעניין אותי שהכניסו בזה מתכות. והוא אומר, וחוץ מזה, אני גם שאלתי, ובכל זכוכית מכניסים, בכל זכוכית חלק מהחול הוא קצת יותר מתכתי, וזה לא משנה. חלק מהחול. כלומר, חלק מהחול בעצם, הרי גם החול, גם בחול, כן, החול זה סיליציום, כמו שאמרנו, אבל תמיד גם מעורב עם החול, אפורית, שכל מיני מתכות. וזה לא משנה, זה עדיין נקרא זכוכית וזהו. כלומר, הוא דן, הוא בעצם, מה אומר הרב עובדיה? אל תגיד לי, בתוך הרכב החומר יש משהו שהוא אמור לבלוע. על מה אני מסתכל? על הכלי. על הכלי, עכשיו, הכלי שלפניי, בולע או לא? תסתכל על... או בולע. על רוב החומר, לא? לא, אפילו לא על רוב החומר, זה לא דיון. אני מסתכל, האם שיעה או לא שיעה, זה מה שמעניין אותי. בולע או לא בולע? כן. זה תשובה של רב מרדכי אליהו, שהוא אומר, סוף סוף תיקח עכשיו כוס זכוכית, תשים בטיון של תה, אתה רואה שאחרי זה הזכוכית היא טיפה בצבע, טיפה דמדם כזה, אם שותים מזה הרבה הרבה הרבה... לא, זה לא חיצוני, סוף סוף, סוף סוף, עשו את זה. אני לא יודע איזה כוס הוא... לא פתאום, היום הוא יכול להרים את הכוס תה, אז... מה? לא, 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 אני אומר, סוף סוף... זה כוס ששתו בה מאות בחורי ישיבה. לא. היא לבנה, תסתכל. לא, אני כאילו... יש זכוכיות כאלה שמתאר זכוכית לבנה כזאתי. היא גם, היא קצת אופסת צבע. אתה לא יודע, זכות היא טיפה שצבע כזה... צריך לשתות כפות. גם לא. לא, יאללה, עבודה. זה ודאי, כמה סוגים. עכשיו, זה לא משנה, אנחנו גם מדברים, כמו שאמרנו גם, יכול להיות שזה בלי הפורטה ביותר. ואחרי מאות שימושים, יש משהו שנבלע.
ואתה יכול לעשות בדיקה אחרי שנה וחצי של משקל הכוס לפני ואחרי, ותמצא עוד רבע גרם. יכול להיות. אור לציון בדק. אני לא יודע, יש כל מיני דיבורים כאלה. אבל, אבל, הרבע גרם זה מה שאומר הר"ן. כלומר, הר"ן גם אומר, גם אם יש בידי הפוכתא, זה ודאי לא מגיע לממד שמה, שהדבר הזה הוא נותן, הוא נותן טעם. זאת אומרת, כבר מצינו בראשונים שאמרו שיכול להיות שיש בלי הפוכתה. אבל הבלי הפוכתה שאנחנו מדברים עליה זה בעצם בלי שאני רואה אותו בעיניים ואני מרגיש אותה בפה. זה דבר שהוא אוסר. אם אני לא רואה את זה בעיניים ולא מרגיש את זה בפה, זה לא דבר שהוא אוסר. עכשיו, זה דברי הראשונים ומקצת האחרונים בנושא בנושא הזכוכית. איזה, הרב עובדיה אומר, לא אכפת לי מאיזה חומר זה עשוי, אם זה לא בולע? אני לא אמרתי שהרב עובדיה אמר, לא אכפת לי מאיזה חומר זה עשוי. אמרתי שהרב עובדיה אמר שגם זכוכית שמעורב, שמעורב בו מתכת, זה לא, אני לא בוחן, יש פה מתכת וממילא אוטומטית זה עשוי, אני עדיין מסתכל, זה שיע, ולכן, וזה לא בולע. למה זכוכית יותר טובה ממתכת? מה? לא, הרב עובדיה כמובן הולך עם מרן, שזכוכית לא בולעת. אז הוא אומר, אבל גם אם תגיד, טוב, הדורלקס זה זכוכית שהוסיפו במתכת ומתכת בולעת, אז הוא אומר, אני לא מסתכל על זה ככה, יש פה משהו בולע, אז אוטומטית זה אסור. אני אומר, בוא נסתכל על החומר איך שהוא עכשיו. החומר עכשיו הוא שיע, הוא לא בולע, רואים בעיניים שהוא לא בולע, זה מותר, נגמר הסיפור. זה דברי האחרונים בדבר הזה. עכשיו יש לנו עוד סוגיה בהקשר הזה, זה נושא, זה הסוגיה של כלי פורצלן. רגע, רב, המתכת היא גם שיעה, לא? מה? שיעים ממתכת. לא. עוד מעט נראה. למה? מה ההבדל? המתכת היא לא שיעה. עוד פעם. תבשל מרק עם קומקום במתכת. לא, זה לא קשור. המתכת שלנו ודאי שיעה, אבל המתכת שהגמרא מדברת היא לא שיעה. עוד מעט נראה. הכלי, כלי פורצלן. בסדר? כלי פורצלן עכשיו. אז הרלב"ז. מה זה קודם כל? כלי פורצלן. אז הפורצלן, יש פה שאלה גדולה איך עושים את הפורצלן, ויש כמה וכמה... כן, יש כל מיני סוגים של פורצלן, אבל באופן כללי, זה תערובות של חרס, עם מתכות, עם אדמה, עם זכוכית, כל מיני הרכבים, כן? ולכן, בסופו של דבר, מה שנקרא, עצם בלתי... מזוהה, מבחינת ה... תלוי על מי, זאת אומרת, אני לא דן עכשיו, אני לא דן עכשיו בשביל הפורצלן, כמו שאני דן בשביל העקרונות שאנחנו נראה. אז יש פה חומר בלתי מזוהה, לא מכירים אותו, זה לא זכוכית, וזה לא מתכת, וזה לא חרס. איך מתייחסים אליו? מחילה, אבל אני לא מבין את זה, אני ראיתי מה שכותבים בברוסקים. פעם, מה שכתוב ביאבץ וברדב"ז, זה חרס. סוג של חרסית וחול הוא כותב. אז ובימינו זה פשוט חרס, הוא צופה בזכוכית. לא, זה לא. זה מה שהייתי, זה כתוב בספרים. אז זה לא מספיק. אז בואו נראה. אז הרדב"ז, חלק ג' סימן תפלף, זו כתב שכלי פורצלן הם בולעים. עכשיו, מה הנקודה? הוא אומר, עשיתי בדיקה. מה זה הבדיקה שעשיתי? שברתי את הכלי ושרפתי. עכשיו, כשאני שורף, אם יש משהו בלוח, חומר אורגני, מה קורה לו? חומר אנאורגני לא נשרף כידוע, אתה לא יכול לשרוף אבן, אתה יכול לשרוף רק חומרים אורגניים. לכן הוא אומר בעצם, אני הדלקתי ועל התמרות עשן, כלומר משהו היה בפנים ונשרף. אם כן, אתה רואה שיש פה בליעה. נימוק ראשון. נימוק שני, הפורצלן, כן? בדקתי אותו לפני שימוש ואחרי השימוש, והמשקל עולה. הנה, אתה רואה שזה... שזה בולע. זה דברי הרדב"ז, כן? גם בשו"ת מים חיים, אז מור זקני, הוא אמר, טוב, זה היה בתקופת הרדב"ז, מה קורה היום? כן? אז הוא גם עשה את הבדיקה. הוא אומר, יאב, גם היום זה אותו... דאותו דבר, כן? אבל אני חושב שהדבר הזה הוא לא נכון. אל תיכנס עכשיו לנושא. למה זה נפקא מינה? אין לזה שום נפקא מינה עכשיו. אין לזה שום נפקא מינה ברגע עכשיו. עוד שנייה, תן לי, אני בודק עכשיו, לא בודק את הכלי עכשיו פורצלן, מה שאתה קורא לו פורצלן היום, או ארקופל, או לא משנה. אני לא דן עכשיו. אני רוצה להבין איך הפוסקים התייחסו לנושא של הבליעה. זה מה שמעניין אותי כרגע. בסדר? אז מה אני רואה? שהרדב"ז עשה בדיקה. זה מה שהרדב"ז עושה. כלומר, יש לו שאלה,
בולע או לא בולע, מה הוא עושה? בדיקה. בדיקה. לא מעניין אותו עכשיו שאומרים לו שזה, יש שם חול וחרס, זה לא מעניין אותו. לא בגלל זה הוא עושה. הוא עושה בגלל שהוא אומר, אני עשיתי בדיקה. ואני רואה בבדיקה שזה בולע. בסדר? עכשיו, אז דרך אמת, כתב שמנהג העולם להקים לפורצלן. מנהג העולם. עכשיו, למה? כי רואים בעיניים שהם שיעה. רואים שהם שיעה. הוא כותב לעצמו, אני לא סומך על הדבר הזה, מה שאנשים אומרים. אני, הרדבז עשה בדיקה, אני סומך על הבדיקה של הרדבז. פשוט מה הרמשי כתב? שאם הפורצולן היא איכותית, חזקה, אז באמת רואים שהיא לא בולעת. גם פשוט מחנה חיים כתב ככה. פשוט יביא אומר כתב שבדברים האלה, אם יש שעת הדוחק, אם יש שעת הדוחק, היה לו סיפור במצרים, הרב עובדיה, עם הנושא הזה של הפורצולן, ובשעת הדוחק הוא אמר, אפשר לסמוך על זה שזה לא, הוא צירף לסניף את דעת המקים. טוב, עכשיו, באמת, השאלה הגדולה היא, לגבי, אז השאלה של פורצולן בימינו, זה באמת יהיה תלוי איך היא... איך עושים אותה, כן? עכשיו, מה שיותר, אני רוצה לעסוק פה יותר, זה הנושא של כלי מתכות של ימינו. כלי מתכות של ימינו, ונתחיל ממה שהתפרסם בתחומים. בתחומים, בכך למד דלת של תחומים, התפרסם מאמר של הרב יאיר פרנק, שליטה, הרב של עמונה, ושהוא עשה שם בדיקות מעבדה בנושא הבליה. זה בדיקות מעבדה בנושא הבליה. ובעיקר הוא מדד את מה? הוא מדד את בליית הנרוסטה. כן, כידוע, הרוב המוחלט של הסירים של ימינו עשויים מנרוסטה, והוא בדק האם, מה הבליה. והתברר, כן, שהבליה במעבדה היא אינפיניטזימלית. דהיינו, מזערית. זהו, אמרתם את זה. היא מזערית, כן? וודאי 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 שאנחנו מגיעים ל-60 ולא כלום. ואז, הוא אמר לכאורה. אם זה ככה, הדין הזה לכאורה תלוי במחלוקת הטור והרשב"א. כידוע, הטור והרשב"א נחלקו בסימן צדיק ט'. בכלי שבולע פוחתה, ורגילים להשתמש בו בשפע. האם אפשר להשתמש בכלי בלי הכשר, או לא? הרשב"א אמר, היות בדרך הכלי להשתמש בשפע, הדבר הזה הוא מותר. אז גם פה בפשטות יהיה מותר, כי הבליעה היא פוחתה. הטור שמה אוסר. כן, אבל למה הטור אוסר שמה? כי הטור אומר, שמה תשתמש בו לא בשפע. לא בשפע, ואז מה? ואז יהיה טעם. אבל אצלנו, גם אם נשתמש בטיפה אחת, לא יהיה טעם. כי באמת, גם מה שבלוע, הוא כל כך קטן שאין לו כוח לתת טעם אפילו בטיפה. ולכן פה, לכאורה, גם הטור יודע. ואז בעצם, הם מפנים את השאלה הזאת, של המתכות. מפנים אותה לארבע רבנים חשובים, מה הם אומרים לגבי הדין הזה של כלי מתכות בימיהם. כי לכאורה, מה שנקרא, רואים בעיניים, וכך יתאם שאין בזה שום טעם. אז אנחנו מוצאים פה שתי אסכולות ככה, שתי אסכולות בדבר הזה. יש לנו הרב יעקב אריאל, הרב של רמת גן, והרב אשר וייס, כן? שניהם אומרים, אנחנו לא משנים ממנהג אבותינו, כן? עד היום אנחנו אסרנו את כלי המתכות, אנחנו נשארים עם הדבר הזה, לא מעניין אותנו המציאות המשתנה. עכשיו, לא שלא מעניין אותנו, אנחנו מכחישים, אנחנו לא מכחישים את העובדה שזה לא בולע. אבל אנחנו אומרים בעצם, אנחנו אומרים שאי אפשר, עכשיו יש פה קצת הבדלים ביניהם. אז הרב יעקב אריאל אומר, תראה, חכמים אמרו, כל המתכות זה דין אחד. לא עושים, לא מתחילים לעשות חילוק
מתכת כזה, מתכת כזה, כל הדברים צריכים שיהיה דין אחד. סוג של... סוג של לא פלו, כן? סוג של לא פלו, כן? הרב אשר וייס אומר יותר מזה. הוא אומר, תשמע, חז"ל דיברו על מתכות, אנחנו לא נבוא לעורר על מה שחז"ל דיברו. אני מבין זכוכית, אני מבין פורצולן, זה דברים חדשים. אבל דבר שכתוב בגמרא, מה פתאום? ולכן הם אומרים, אנחנו לא, לא משנים... חדש אסור מן התורה, אנחנו לא משנים ממה שהיה עד עכשיו, וחוץ מזה, זה ודאי סברת חכמי אשכנז שאספו את הזכוכית. למה הם אספו את הזכוכית? כי הם אמרו, חדש, כן? אנחנו לא נבוא לחדש, להתיר דברים, אלא אנחנו אומרים נשווה את כל הכלים שכולם הם אסורים. ואם חכמינו, חכמי אשכנז, אספו את הזכוכית, על אחת כמה וכמה שאנחנו נאסור את המתכת. מה זה זכוכית? כי זה החרס. מה? זכוכית כמו השדה חמד, שמה אני לא יודע איך עשו את זה? כן. אז אני עושה את הזכוכית. הם לא אומרים ככה, הם אומרים, אוסרים את הזכוכית, כנראה, צריך לומר כמו סברת השדה חמד, שאנחנו אוסרים את כולם, כי אנחנו לא יכולים לבדוק כל אחד ואחד, אז הכל אסור. בזה יש יותר חשש, כי השדה חמד חשש שאני לא יודע איך מייצרים. פה אני, באותו מטבח אני אתבלבל בין הכלי הזה לכלי הזה. כן, ודאי יש יותר גם בסברה בדבר הזה. ומה שאר הסירים שלנו, חוץ מ... כולם מנרוס כאן. לא, יש גם כלים חדשים היום, יש גם כלי אלומיניום. מה זה אינטרוקציה היום? יש גם, לא, זה סוגים של נרוס, אבל יש גם סוגים של היום של קרמיקה. קרמי. שזה גם, זה עוד חומרים, עוד שונים. אבל בוא נגיד ככה, עוד שנייה. האמת שרוב הכלים שיש לנו היום, בוא נתחיל מדבר אחד. עוד שנייה, אני אכנס לזה עוד רגע. טוב, אז זה דברי הרב יעקב אריאל, הרב אשר וייס. במאמר הזה הם לא הביאו אותו, אבל יש גם שו"ת תשובות והנהגות של הרב שטרנבוך, שגם הוא אומר, חלילה וחס, אנחנו לא משנים ממה שידעו אבותינו, יש לו הערות מעניינות באמצע, אני אתייחס אליהם עוד מעט. זה איזושהי אסכולה אחת, כן? אסכולה שנייה, הרב דוב ליאור והרב נחום אליעזר רבינוביץ', כאן, הם אומרים, תראה, אם זה מוכר מבחינה מדעית שזה לא בולע, אין לנו סיבה לאסור. עכשיו, מה הם לא אוסרים? הם אומרים, אנחנו לא נאסור את המאכלים דיעבד. כלומר, מה שהתבשל בכלי מתכת כזה, אנחנו לא נבוא ונגיד, נאסור את המאכל דיעבד. הרי אנחנו יודעים בוודאות שהוא לא בולע, אז למה שתאסור אותו? האם נצריך את הכלי הגאלה או לא? אז בזה הרב דוב ליאור לא התייחס. הרב נחום אליעזר רבינוביץ' אומר, לא, לא צריך עגלה. אם זה לא בולע, לא צריך עגלה. צריך ניקיון היטב היטב, אבל לא צריך עגלה. מה עם שימוש לכתחילה לבשר ואחרי זה חלב, על ידי ניקיון? אומרים, לא. אנחנו, חכמי אשכנז, עושים את הזכוכית. כן? למה עושים את הזכוכית? שמא לא יניקו טוב. שמה לא ינקו טוב, כלומר כולנו יודעים שהזכוכית לא בלעת כלום. אז למה באמת חכמי אשכנז עשו את הזכוכית? כי אולי לא ינקו אותה טוב. ולכן אמרו, אל תשתמש באותו כלי לבשר ולחלב. אבל דיעבד, אתה יודע שזה ינקי? אתה לא עושה לא את המאכל ואתה לא מצריך את הכלי עגלה אלא טבילה. שיטה שלישית. באמת אם בישלתי בשר ואז חלב, אז גם האוכל פה מותר ופה מותר, ונגיד הכלי הוא חלבי, אתה צריך להכשיר אותו כדי שהוא יישאר חלבי. תנקה אותו טוב. הוא חלבי. עכשיו, שיטה שלישית, כן? שיטת הרב שלמה זמן או ירבה, זה לא דברים שכתובים, זה דברים שהם תורה שבעל פה, אבל זה דברים שמופיעים בספרים בשמו, שהוא היה אומר למורה הוראה לצרף את הדבר הזה כסניף. דהיינו, למעשה, שאם שואלים שאלה, כן, למצוא עוד איזשהו סניף ולהתיר את הדבר. כלומר, לא ללכת על זה עד הסוף, אבל יש פה ספק מציאותי לצרף את הדבר הזה. שיטה רביעית, הרב ארבל, שו"ת סמכוני והשישות, ספר סמכוני והשישות, הוא כותב להשתמש בבשר וחלב אחד אחרי השני, זה כלי זכוכית. זה כלי זכוכית, בסדר? זה בספר שלו על הסימן שלו.
טוב, עכשיו... הרב הרבה מתל ציון. כל הבית שלו בסדר, לא? כן. עכשיו... ככה סיפרו לי בשמו, אני לא יודע אם זה נכון, אבל ככה סיפרו לי שהוא משתמש בכפית הבשרית, בחלב, מערבב, וכו'. עכשיו רבותיי, אני רוצה להתייחס לדברים מצד המקור. בסדר? אז אני רוצה קודם כל להתחיל מדברי הרב אשר וייס. הרב אשר וייס אומר, תשמע, לא מצינו שעשו בדיקות בעבר חוץ מהרדב"ז. לא עשו בדיקות בעבר חוץ מהרדב"ז. כלומר, הוא טוען בעצם, כל הנושא הזה של בדיקה מדעית של מה שכתוב בגמרא, לא עושים. עכשיו פה, רבותיי, עם כל זאת, צריכים להעיר שהדברים לכאורה לא פשוטים. כי לכאורה בגמרא רואים בכמה מקומות שעשו בדיקה. רואים בגמרא ובפסחים דף למד לגבי לקוניה, ששאלו, החזינא אין דמידייתא. כלומר, הם שאלו מצד מה שהם רואים. רואים עוד גמרא. הגמרא, לגבי, אתם זוכרים את הנושא של נת ברנת. כן? למה עשו את הנת ברנת, לא את הנת ברנת, אלא בישול זה אחר זה? כי, אני אקרא לכם את הלשון של הגמרא שמה, כי הגמרא בחולין דף קי"א עמוד ב' אמרה, רמא בישולה בגבה וטעם טעמא דשייפא. ואמר, יאיר טעם כולי אי. כלומר, מה הנקודה? למה הוא שינה את דעתו? בגלל שהוא אמר, רגע, אני מרגיש את הטעם. כלומר, לפי מה הם הלכו? לפי הבדיקה. עכשיו, אנחנו גם עשינו מחלוקת מעניינת בראשונים. יש תרומת הדשן בסימן קופלמד שדן לגבי דין המדוחה. האם המדוחה בולעת או לא? ובתרומת הדשן, בגוף התשובה, הוא מבין שהמורדכי שאסר עשה בדיקה. הוא עשה בדיקה, ניקה את המדוחה, הגעיל אותה, שם בזה חלב, והנה החלב החמיץ. ואז הוא מראה לתלמידים, אתם רואים? זה בולע. כלומר, הוא עשה בדיקה מדעית. עכשיו, תרומת הדשן אומר, רגע, מה אומרים אלה החולקים? הוא עשה בדיקה. אומר תרומת הדשן, כן, אבל זה הבדיקה בגלל החימוץ. אבל זה לא מראה על שאר החומרים. עכשיו, שוב רואים שעשו בדיקה. ולכן, קשה מאוד לומר שלא עשו בדיקות. אכן, עשו בדיקות במשך הדורות, לבדוק שהדברים בולעים או לא בולעים. עכשיו, באמת השאלה הגדולה, כן? השאלה הגדולה זה האם לגזור כלי מתכות אלה עטו כלי מתכות אחרים. זו שאלה גדולה, האם לגזור, כן? ולכן, בדבר הזה, אני רוצה להעיר גם מהרה. בכלי לקוניה, הגמרא מחלקת בין הירוקים לבין האדומים ובין הלבנים. כלומר, פשט הגמרא אומרת, הירוקים ודאי אסורים, האדומים והלבנים, בוא נבדוק. הגמרא לא אמרה, רגע, אם הירוקים אסורים, אז אנחנו אוסרים את כל הכלים. מפשט הגמרא עולה שהיה מקום לומר שהירוקים אסורים, והלבנים והאדומים מותרים, וגם הגמרא רואה מחלקת בין אם יש כרטופני או לא אין כרטופני. כלומר, מהגמרא היה משמע שאפשר גם שהכרטופני יהיה, הזדוקים יהיו אסורים, ואלה השיעים יהיו מותרים. אז מה אתה רואה? שהדיון, הבדיקה היא מה? פר כלי. גם דברי הרשב"א הם ראיה שזה פר כלי. הרי על איזה כלי דיבר הרשב"א? על כלי מתכת. אז הוא אומר, זה תלוי אם אתה משתמש בשפע או לא בשפע. בהערות, בסוף הסוגריים, התשובות והנהגות מקשה את זה על עצמו. אומר לכאורה, אני אומר, לגזור על כלי מתכות אחד בגלל השני. הוא אומר, טוב, משמע מהרשב"א לא ככה. כי הרשב"א בעצם אומר, כלי שאתה משתמש בשפע אתה מתיר, כלי שאתה לא משתמש בשפע אתה עושה. אז הוא אומר, ויש מקום לחלק בין להאריך. לא, זה מה שהוא אומר. עכשיו, יכול להיות שהוא התכוון לומר שיש יותר מקום לגזור, יש פחות מקום לגזור מכלי גדול לכלי קטן, מכלי מתכת זה לכלי מתכת אחר. יכול להיות, אני... כנראה זאת הכוונה שלו, אבל זה לא חילוק, כמו נקרא לזה, מאוד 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 חזק. כמו שאני אומר, גם פשט הגמרא בכלי הליקוניה זה אותו כלי. ומחלקים בין הצבע של הכלי, כן? שזה לכאורה ראייה גדולה. האמת היא שיש גם, צריך לדעת שיש לנו עוד ראשונים רבים שיש לנו לסמוך עליהם בכל הדברים האלה, וזה שיטת הרבד והתוסותריד וראי פלטוי גאון ודאימה שמופיעים בסימן צדיק ח', שאנחנו לא בודקים לפי, שאנחנו לא אומרים בבליעה שאתה בודק כל הכלי, אלא אתה עומד ודעתך כמה בלה. ואז מה אתה רואה? לפי כל אותם השיטות,
אין, אנחנו בודקים ממש בפועל כמה, כמה, כמה בלה, כן? אומנם יש חולקים שם, כן? יש חולקים, ואומרים לא, אנחנו אומרים שאנחנו משערים בכל הכלי. ככה נפסק. ככה נפסק, כן? אז במה הם חולקים? אז הם לא אומרים שבעצם אני אומר שתמיד בולע, אז אני אומר שאם יש נתינת טעם, אז אני לא אגיד, תעשה עומד כמה יש נתינת טעם, אבל הם גם מודים שצריך שיהיה נתינת טעם, שהרי הרשב"א הוא חולק על הרעב"ד, והרשב"א בעצמו פסק שכלי שאתה משתמש בו בשפע, זה מותר, אם כן על כוחך שהוא מחלק בין שני המצבים האלה. לכן נראה, לעניות דעתי, שבפועל אפשר להתיר את הכלים, לא את הכלים, שאם מתבשל מאכל, יש להתיר את, את המאכל, ולא, ולחשוש פה לאיסור דאורייתא של, של בלטשחית לגבי האוכל. לא, באמת, מאחר שאין בזה שום, שום בליעה ושום טעם, בפרט ענן הספרדים שאנחנו פוסקים כמו מרן. וכל המחמירים נזקקו לדין הזכוכית. אנחנו פוסקים שזה מותר, אם אין זה בליעה, זה שיעה, זה מותר, כן? דרך אגב, יש גם דרכי תשובה ששואל למה השיניים התותבות לא צריכים עכשיו בפסח. אז הוא אומר, בגלל שהם שיעה, הם חלקות, לא גולות, כן? אז זה דבר אחד. עכשיו, לגבי השימוש לכתחילה, אני חושב שבאמת צריך עם כל זאת להחמיר מצד הדמיונות בין הכלים, לא כל אחד בכין לומר כלי לכלי, למרות שמפשט הגמרא משמע ש... צריך להכשיר, לגבי להכשיר, אני חושב שצריך לחלק בין, אם בקלות אפשר להכשיר, אז להכשיר, אבל אם זה קושי ודוחק, יש על מי לסמוך. ברוך ה' לעולם, אמן.